אז זה המילים של השיר הבא שבחור לי. מה אתה אומר? זה נראה... חצי דקה איתך, סבבה? היי. היי. יצא לך לאכול את הגלידה? עדיין לא, אבל תודה. האמת הפתעת, לא חשבתי שתזכור את זה. רואה, אני מקשיב למה שאת אומרת לי. תקשיבי, יסמין, אני באמת, אני רוצה בקש סליחה. זה בסדר. לא, זה לא בסדר. אני לא הייתי צריך להגיב ככה. נכון, אבל גם אני שפעתי אותך כשהבנתי מי זאת אמא שלך. אני לא כמוה. אני יודעת. בוא פשוט נתחיל מההתחלה. בואי. נעים מאוד, אני יסמין. נעים מאוד, רואי. טוב, אז מה עם ההופעה שלך? מצאת זמרת? עדיין לא. טוב, בטוח תמצא. לא כזה בטוח. ההופעה היום בערב, אז כנראה שאני אצטרך לבטל. באמת? יאללה, אם כן, את סולחת לי על הכל ובאה להופיע איתי. אוקיי. יופי, מעולה, איזה כיף. תקשיבי רגע, חשבתי שאולי... היי, יסמין, איפה החברות שלך? פה. יופי. בנות, בואו איתי רגע, נצחה אתכן. פעם משהו. ענייני לוז, רק צריך ללכת עכשיו, אני לא רוצה להפריע להתאמר, אז בואו נלך. רק עכשיו, זה חייב לקרות עכשיו. נשמח שזה יקרה עכשיו. בואו, תודה. קדימה, תודה.